איריס חיים איתנו, היא בעצם האישה שהגיעה כמעט לכל בית בישראל ונחמה אותנו וחזקה אותנו ברגעים הקשים מנסו שלה הפרטיים וגם שלנו הלאומיים, אז אנחנו רוצים להגיד לך שלום איריס ובוקר טוב. בוקר טוב. וקודם כל, אם אפשר לשאול, למרות שזו שאלה קצת בעייתית, אבל בכל זאת, מה שלומך בבוקר הזה? הבקרים אצלי מאוד מאוד קשים, האמת. כן, בוקר הוא לא פשוט. אבל אחר כך, ככה, היום ממשיך ודברים קורים, ואז פחות חושבים ופחות מתמקדים, ואני פחות ככה חושבת על אותם. כן. אבל הבוקר הוא באמת, הבוקר הוא באמת לא פשוט לי. כן, אנחנו שומעים את זה בקולך וכואבים מאוד יחד איתך, כי בסוף, את יודעת, אנחנו כולנו נסענו אלייך עיניים, והיו רבים שבאו אלייך בשבעה לנחם ולהתחזק ולקבל מהאור שהפץ פה, אבל צריך לזכור שבסוף האסון הזה הוא כאב מאוד מאוד גדול שלך ושל המשפחה שלך, וכמעט נראה לי שלא היה לך זמן להתאבל על יותם, שנראה בחור מדהים ומיוחד, עם המון המון עוצמות, בעיקר לאור הסיפור שלו, בזמן עצם העובדה שהוא הצליח לברוח ולנסות להציל את עצמו. אז כרגע את בעצם מתמקדת עכשיו, אולי סוף סוף גם בכאב האישי שלך, אחרי התקופה הקשה הזאת, הקשה מנסו. כן, השיבה הייתה מאוד, באמת מאוד לא פרטית, ובכלל לא היה לנו זמן גם להיות ביחד, אז אנחנו נוסעים שבוע הבא ככה לאיזשהו חופש, כל המשפחה, ובאמת לתת לעצמנו קצת זמן, טיפה לאבד את זה, טיפה, אני אומרת טיפה, כי זה מאוד, זה ייקח הרבה מאוד זמן להבין ולאבד, ואני חושבת שאף פעם לא משלמים עם החוסר הזה. היו אצלי המון אמהות שכולות, ואמהות שכולות ממלחמות קודמות ומעכשיו, ובמהלך השיבה, שהיו פה, אני לא יודעת אם את היית, אבל, לא זוכרת, אבל אני, היו אני בעצם. אני לא הייתי, היו, אבל עקבתי אחרייך כל הזמן, וגם ראיינו אותך לפני, אז כן. וכל הזמן גם פה בשידורים דיברנו והצפנו את הדברים שאמרת, וכן, זה היה אירוע מאוד מאוד משמעותי לכולנו. היו בשבעה אלפי אנשים, שאת רובם אני לא מכירה באופן אישי, אנשים הגיעו מכל קצוות הארץ, ואפילו עשינו מפה פה ש... כל אחד שבא שם מין סיכה קטנה מאיפה הוא בא, כדי להראות שבאמת כל עם ישראל היה פה מכל הכיוונים, מהצפון ומהדרום, ואני כבר ממש קשה לי להגיד את המילים האלה שעכשיו אני אגיד, אבל אני אגיד אותם רק כדי שתביני, אני אומרת מכל קצוות העם, שזה אומר אנשים חילונים, אנשים דתיים, דתיים חרדים, נשים אימהות, שיש להם ילדים מתמודדים כמו שאותם היה. אימהות, ילדים, צעירים שהגיעו מתמודדים ולחשו לי באוזן שגם להם קשה. וואו. וביקשו ממני, הרוב האנשים הם גם באו לנחם, וזה באמת עזר מאוד, והיו באמת כל כך הרבה חיבוק ענק מעם ישראל. כן. עם ישראל שאני אישית לא הכרתי לפני כן. ורוב האנשים אמרו דבר אחד הכי בולט והכי חשוב, וזה היה שהם מבקשים שאני אמשיך לדבר בטוב, שאני אמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים, שאנחנו ממשיך לעשות טוב לעם ישראל, ממש במילים האלה, וזה מאוד מאוד הפתיע אותי, כי נכון, אני דיברתי במשך 70 יום, והייתי מאוד אופטימית, ודיברתי בטוב, וזה נגע בחלקים, בכל חלקי העם, אני שמעתי כל כך הרבה אנשים, וגם אני יודעת שכותבים המון, וחלק גדול מאוד אני לא רואה, כי אני לא מספיקה לראות, אבל הייתה תהודה ענקית לשיח של ה-70 יום האלה, שיח שהוא שיח מגבה, שיח מחבר, ואנשים פשוט אמרו, אנחנו רוצים להיות ביחד, אנחנו רוצים שעם ישראל יואב אחד השני, שאנשים יאהבו, די לשנאה, די לפילוג, בבקשה, את עושה משהו טוב ונכון, אנחנו מבקשים ממך להמשיך בזה. וזה היה ממש מין ציווי, ואני אבל זה לא קשה לך, איריס, זה לא קשה לך שבסוף את בן אדם פרטי, את אימא של יותם בסופו של דבר, והפכת להיות דמות שאין אחד במדינת ישראל שלא מכיר ורוצה לבוא ולחבק, ואני מניחה שבכלל לא אוכל להסתובב ברחוב בימים האלה. לא קשה לך שהאבל, הנה, את צוחקת, אז אני מבינה שאת מזדהה עם הדברים שלי,
לא קשה לך, לא קשה לך העובדה שהפכת להיות אדם לאומי, איש שנושאים אליו עיניים, ושכמעט אין לך זמן בעצם אולי להתאבל על יותם שלך. אז אני לא, זה לא קשה במובן הזה ש... אני בן אדם שיודע להיות ככה מאוד עסוק, לא ברמה הזאת, אבל אני אתמול דיברתי עם מישהו, והוא אמר לי, הוא אמר לי משפט מאוד מעניין, הוא אמר לי שבהיסטוריה, לכל אדם יש איזשהו משימה, רק צריך לראות שהוא באמת, כשמגיע הזמן, הוא באמת מוכן אליה. ואני כן מרגישה שמה שקרה לי אותם ולנו, זה אולי באיזשהו מקום, איזושהי שליחות שלנו, שיותם משאיר עבורנו לעשות. כי יותם בחיים שלו, הוא היה בחור שמאוד, היה לו מאוד קשה עם כעס ועם שנאה. והוא נורא נורא פחד מאינטראקציות רעות ומחאיבות, ובאמת היה לו נפש מאוד מאוד רגישה. ואני חושבת שאם אני יכולה להתאבל או לאבד משהו בסיפור הזה, זה שזה מביא איתו איזושהי שליחות ואיזושהי משמעות. כי בלי שיהיה לזה משמעות, זה באמת יהיה קטסטרופה. אבל אם נשארת שם איזושהי משמעות בשבילנו, כמשפחה, כאיריס, כאימא של יותם, כאזרחית למדינת ישראל, כאישה יהודייה, אומנם לא דתית או לא דתייה, אבל כן, שייכת לעם היהודי, זה נותן המון משמעות להמשך. כי בלי משמעות, באמת נורא נורא קשה להמשיך. ואם יש פה, האבל הוא ימשיך כל הזמן. האבל זה לא רק לשבת ולבכות ו... לא לעשות שום דבר ולשבת על הרצפה הזה. האבל הוא הכאב הפנימי שלי, העיבוד של זה שיותם, הגוף שלו פיזית לא נמצא איתנו, אבל המשמעות היא בעצם שיש פה איזשהו מסר שהוא השאיר אחריו, מסר של גבורה מאוד גדולה, מסר של ניצחון הרוח, של רוח האדם, ומסר לנו שב-70 יום האלה, אחרת בעצם אם יותם לא היה שורד 70 יום, אז לא הייתם מכירים אותי, והמסר שלי אותם לא היה נשמע. כן. אז אנחנו לוקחים את זה למקום הזה של, יש פה איזושהי שליחות שלי אותם, של בואי תמשיכי לדבר כל הדברים הטובים שאמרת, תמשיכי לעשות טוב לעם ישראל באיזושהי צורה, אני עוד לא יודעת איך, אבל אני כן קוראת, כן. באמת למי ששומע אותי, באמת לזה שאם אנחנו לא נהיה ביחד ולא נאהב אחד את השני, אז אנחנו לא נהיה, נקודה. וזה מאוד, מאוד מפחיד אותי. אני איבדתי את הבן שלי, ואני לא רוצה לחשוב שזה היה לשווא. יש הרבה אמהות כמוני שמבקשות ייחוד, אחדות, ביחד. פשוט דברים שנאמרו לי ונכתבו לי פה במהלך השבעה. וואי, את אומרת דברים כל כך מצמררים. את יודעת, פתחתי בשיחה בכך שעם ישראל נושא לך עיניים, אז כן, עם ישראל נושא לך עיניים, וחבל שזה קורה בנסיבות כל כך מצערות וכואבות, אבל העוצמות שאת נתת לנו בחודשים האחרונים, זה משהו שלא יסולא בפז, ואנחנו מודים לך על זה. ואת יודעת, בכל זאת נחזור לאבל הפרטי שלך רגע לפני שאנחנו נפרדות. אם יש משהו שאת מתגעגעת במיוחד להיותם, את יכולה לשתף אותנו בבוקר הזה? דברים, את הצחוק שלו, את הצחוק מתגלגל, יש לו צחוק מדהים, ואת החוש הומור שלו. כן. הנוכחות שלו הייתה מאוד מאוד, היה מאוד קרוב אליי ולאבא שלו ולכל המשפחה, וכולנו חשים בחוסר הזה, הפיזי שלו מאוד. איריס חיים, אני שוב מודה לך ממש, והבן שלך היה גיבור ויש לו אימא גיבורה, וזכינו להכיר אתכם שוב בנסיבות כל כך מצערות, אבל נתת לנו כל כך הרבה בתקופה האחרונה, ואני מתפללת ומבקשת ממך שאם תוכלי תמשיכי בעשייה הכל כך חשובה שלך. אני מתכוונת להמשיך, ואני לא יודעת עדיין שוב באיזה דרך, אבל אני משוכנעת שהדרך הזאת תתגלה והדרך תיפתח,
ומה שצריך יהיה לקרות יקרה, ואני מאמינה באמת באמונה שלמה, אני בנם נורא נורא אופטימי, כמו ששמתם לב, ואני מתחברת מאוד לתחושות הבטן שלי, ואני מאמינה שיהיה פה טוב, ואנחנו נקום מהאסון הגדול הזה שקרה לנו, הרבה הרבה יותר טובים ומחוזקים, ואני אישית באמת התחייבתי בפני יותם, שאני אהיה חלק מזה. ארס חיים, שוב, המון המון תודה לך. תודה רבה לך וחיבוק גדול מאיתנו כאן באולפן. תודה על הדברים האלה. תודה רבה. יום טוב.